שלום, מוטו ברכות אנשים, איזה יופי של ידיים. שלום, מה העניינים? הכל בסדר. בלה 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 בלה. אוקיי, הרבה זמן לא עשיתי את זה, הרבה זמן, אבל ממש הרבה זמן, זה עוד מהתקופה שהייתי עושה סרטונים על דברים לפני הנרפים. ועל כן, אחרי שלא מעט פעמים אנשים ביקשו ממני, לא מעט מהצופים הוותיקים שלי, אז החלטתי לצ'פר אתכם ולהביא משהו שהמון זמן לא הבאתי. טן טן טון. רבות הטריקים. כן, כן, גבירותיי, רבותיי, הרובוטריקים עדיין חיים, נושמים ומתהפכים להם בכל מיני צורות, בכל מיני גדלים, בכל מיני דרכים. הרובוטריקים הם הרובוטריקים, ולא יעזור, הם יישארו רובוטריקים. הפונקציה הזו זה התאומים. כן, כן, עשו חידוש לגרסה של התאומים מהסדרה G1, והפעם זה בגרסה של טקארה. כן, כן, אנחנו יודעים שהדברים האלה, הרובוטריקים של השנים האחרונות, קצת יותר חלולים מהמקור, אבל האם ההפיכה שלהם יותר טובה מהמקור? כי במקור הייתם עושים קיפול, וזהו, הופך לרובוט, קיפול, הופך לאוטו. כן, המצב רכב, המצב חללית, לא כזה משהו. איזה דרמה, איזה כפות ידיים, כמה זמן לא עשיתי את זה. אז מה אתם אומרים? בואו נתחיל ככה, קופסה זה אחד הדברים היפים בדרך כלל, שימו לב, אוקיי, זה ההפיכה שלהם למה שהם הופכים, ממצב אוטו ספורט מוזר לתאום אחד, ממצב חללית מוזרה לתאום שני, כשבאמצע יש לנו את הראשים שיכולים לשבת בפנים הסוגים של ההדמאסטרים, אוקיי, ממש נחמד. וכמובן יש לנו כיתוב ביפנית, יפנית, יפנית. כן, כן, יפנית זו שפה מאוד מיוחדת. אני מת על יפן, הייתי ביפן, אבל אני לא מבין מילה ביפנית. אחלה של קופסה, קופסה יפה. מה עוד אפשר להגיד עליה? שאין מה להגיד עליה ממה שאפשר להגיד עליה, מה שיש להגיד עליה. אז בוא נפתח. נוציא. אוקיי. אז פה אין כלום. פה יש לנו זה. נוציא אותם. מישהו פה התחכם איתנו עם סרט הדבקה עצבני ביותר. ואם אני אצליח לפתוח אותו בלי סכין, מה אתם אומרים? כל זאת ועוד בתוכנית הבאה, לא סתם. אפשר לפתוח הכל בלי סכין, פשוט. אוקיי, טוב, קצת הם הגזימו פה, הם שמו פה עוד סכין. אז מה אתם אומרים? אני הולך להביא סכין, נכון? סכין זה דבר טוב, סכין זה דבר חשוב, סכין זה דבר שחותך דברים. אז בואו נפתח את הסכין שלי. טן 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 טן. אוקיי, נפתח אותה. נחתוך פה, נחתוך כאן, נחתוך פה. כל הכבוד, טקארה. יש לכם אחלה, אחלה, אחלה אריזה. נוציא את הרכבים. ניקח את האריזה, נהיה ילדים טובים. נחזיר אותה למקום. אתם רואים, אחד הדברים שאני מאוד אוהב זה להחזיר אריזות למקום. תראו איזה יופי, אני עושה את זה. ונחזיר רגע לקופסה את האריזה. ואתם יודעים מה אני עושה עם האריזות? לא יודע, אבל אני זורק אותן לפח בדרך כלל. טוב, אז בואו נעשה ככה. נגדיל לנו את המצלמה, נעלה בגובה, נעשה כיוון, ניכנס פנימה, כמו שאומרים, נעשה זום, נסדר אותם. ויש לנו חוברת הוראות. מה שאני יכול להגיד לכם, גם אם אתם לא חובבים של רובוטריקים, ואם אתם חובבים, בשנים האחרונות הרובוטריקים הפכו להיות לילדים עצלנים. כן, כן, יש איזו טענה בקרב ארצות הברית בייחוד, שהרובוטריקים הפכו להיות קשים לילדים להפיכה, והם כאלה מסכנים ולא מצליחים להפוך. אז הם עשו את ההפיכה של הרובוטריקים בצורה הכי מגוחכת שיש בעולם. כן, ממש מעט מאוד הפיכה, כאילו, ממש. אז כן, יש פה גם איזה קומיקס קטן ביפנית שמדבר, וכן, זה שומרים, אם אתם אספנים, אז שומרים את זה, כדי שיהיה לכם אחר כך בעתיד למי למכור את זה. אני לא צריך את זה, אנחנו נהפוך את זה בלי הוראות, אין צורך להוראות.
אז, אלה התאומים שלנו, מצב חללית, נראה די חמוד. מה אתם אומרים? לא, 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 לא. הייתי אומר שהוא חמוד. והתאום השני, בוא נראה. כן, מתגלגל לו, יפה. נראה סוג של מכונית ספורט מאוד מוזרה, אבל לאלה אין הדמאסטרים. קצת מאכזב אותי, חשבתי שיהיו הדמאסטרים. כנראה הם אמורים לשבת בפנים. רציתי הדמאסטרים. לא נורא. טוב, אז תשכחו מזה. אין פה הדמאסטרים, יש פה ישר ראש סטרים. נראה. איך הראש שלו נראה? כן, נראה ראש אני, כל דבר. בואו נכוון אתכם עוד קצת, כדי שיהיה יותר קל להסתכל. אופ. כיוון. זום. פינות. אוקיי. אז הפיכה. בואו נראה איך הופכים אותו. אוי לא, מה נעשה? איך נהפוך אותו? אין לי מושג, אבל אם אנחנו נרים את זה למעלה ונעשה ככה. את אלה נשחרר, נעביר אותם הצידה, ואת הידיים נוציא ככה, ונוציא ככה, ונוציא ככה, ונוציא ככה, ונעשה ככה. תראו, ההפיכה היא אותה הפיכה כמו של G1. כן, מי שלא מכיר מה זה G1, G1 זה אומר דור ראשון. אז זה אחד. אוקיי, אתם שמים לב, כן? הפיכה מאוד מורכבת. אחת ההפיכות הכי מורכבות שיש בעולם. בואו נסובב את הראש. נעביר את החללית ל... אוקיי, החללית הולכת ככה. ואת השפגת הדרמטי נעשה פה ככה. אוקיי, זה לפה. זה נעביר לכאן. זה נעביר לכאן. זה נעבור לכאן. זה יעביר לכאן. זה עובר לכאן. זה הופך לשם, זה מתהפך לו לכאן, ככה, גם זה אמור להתקפל בעדינות, אוקיי, טרללי, טרללה, ויש לנו הפיכה. אחד הדברים הכי מוזרים פה, שאין להם נשק. אתם קולטים? אין להם נשק. אין להם נשק. טוב, הפנים שלהם נראים לא רע. לא יודע, שום התאורה שלי לא רוצה לעבוד כמו שאני רוצה שהיא תעבוד, אבל הפנים שלהם נראים לא רע. אין להם משהו מיוחד שאפשר להגיד שאמור להיות בהם משהו מיוחד. יש להם מרפקים, יש להם ברכיים, שאפשר להעמיד אותם באיזה פאוור פאוזים. בואו נפתח פה, פה אמור להיפתח. זה אני יודע שזה אמור להיפתח. אבל אין כלום. מה הקטע? לא מבין. הם די נחמדים, הם די קטנים. כן, כן, הם קטנים. עמוד. די קטנים, בואו אני אביא איזה משהו לשם השוואה כדי שתדעו עד כמה הם קטנים. אז אני כבר חוזר, הנה האצבע שלי, כבר חוזר. אז כמה קטנים הם, כמה קטנים הם, אז אני אתן לכם דוגמה כמה קטנים הם. בואו נעשה זום אחורה, זום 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 זום. זה גרסת אופטימוס פריים שהיא בגודל של בערך 5-6 אינץ', אוקיי? וזה גרסת לידר קלאס, אוקיי? רגע, רגע, שלא תבינו אותי לא נכון, אבל זה גרסת לידר קלאס. אתם בטח גם לא רואים את כולו, אז בואו אני אסדר שתבינו. לידר קלאס זה גדול, זה 30 סנטימטר לערך, אוקיי? ואלה פיצי ניויים, קטנים. קטנים.
בערך, הם לא סקאוטים, סקאוטים קצת יותר קטנים, הם בין סקאוט ללג'נדס, אבל הם חמודים מאוד. מי שאוהב את הקלאסיקות, ייהנה מהם מאוד. נשקים אין להם, ככה שצריך לאלתר להם איזה נשקים. החורים שלהם יכולים להתאים לחורים של הנשקים הרגילים, זאת אומרת, אני יכול לתת לו את הנשק של אופטימוס פריים, הוא יחזיק אותו טוב. אוקיי? ואז כאילו יראה גמד עם תותח. אז אפשרי. יש ככה, יש את הגרסה שלהם של הסברו, אוקיי? ויש את הגרסה של תקרה, זו הגרסה של תקרה. הגרסה של הסברו, אני לא יודע, לדעתי בדרך הסברו מוצאים יותר מהר מתקרה את הדמויות שלהם. אוקיי? זהו, תראו איזה הפיכה פשוטה. אין יותר מדי משחק. ככה הם תמיד היו, וככה הם תמיד יישארו. עם ההפיכה הכי מצחיקה בעולם. נקפל את הידיים פה, ונסובב את הפין, נשחרר את הרגליים, את הצורה הזו, אוקיי, ו... קצת יותר בכוח, אם לא בכוח, אז במוח, ואם לא במוח, אז במגה כוח, אבל משהו עובד. אוקיי, זה ו זה וזה וזהו, לא משהו מיוחד, כאילו זהו. בקיצור, זה היה הסרטון שהרבה זמן לא עשיתי על רובוטריקים. אם יש לכם שאלות, דברים להגיד, תגובות, אז אתם יודעים מה הכתובת שלי ולמי לפנות. בכל אופן, וואו, כמה זמן לא עשיתי את זה. היה לי כיף, היה לי סבבה. אם אהבתם, תעשו לייק. אם לא אהבתם, תעשו לייק. אם יש לכם דברים שאתם רוצים לשאול, תשאלו, וכמובן תשאירו למטה בשורת המשימות. וכן, לא הפסקתי עם הנרפים. פשוט יש תקופה כזאת של שקט נרפיסטי. יש עכשיו את התערוכה שנמצאת בארצות הברית של הטויפר. ויוצאים מה זה נרפים מגניבים, ומה זה כל מיני דברים חדשים של רובוטריקים, של משחקים, בייבלייד, גייגייט, בייבייט, מה שאתם רוצים. קיצור, אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. נינו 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 נינו. איזה יופי, שחק עם הכפות ידיים. ביי ביי.